אנחנו עוסקים עכשיו רק בעתיד. שמענו הרבה גם על העבר, ויש לנו המשכיות מדהימה. וממה שראיתי מריין, אז בכלל אני קצת מסוחרר. אז בואו ננסה לרדת למציאות. כי אתם יודעים שמפת עוסקים בטכנולוגיות עתידיות עתידיות. אנחנו נדבר על העתיד העתיד, וגם העתיד רק עתיד אחד. אלון, אני אשמח להתחיל איתך. בנוסף לתפקידך כמגד מילואים, אתה חי בחיל גם על פיתוח התותח החדש, רועם. מה אתה מזהה שהתותח החדש יביא איתו? האם זה משהו טכני בעיקרו או שגם גדול יותר, משהו תפיסתי? אז א', עוד ארבעה ימים, אני 23 שנה במשפחת חיל התותחנים, ויפה לראות פה רגע את התותחים שנלחמו בשלג, שעדיין זה הפלטפורמה של M109, זה הפלטפורמה שהיום נלחמים בחיל, ולכן הכניסה של הרועם זה בכלל, זה לא שינוי טכני, זה שינוי, זה מהפכה של ממש שהולכת להשפיע על כל החיל. ברשותכם אני אתן רגע שלוש אספקטים מרכזיים למה, איך הרועם בעצם הולך להשפיע על החיל. הדבר ראשון זה היכולות, כתמר קצת נגע על זה בהרצאה שלו, הרועם יביא איתו יכולות לירי לטווח רחוק יותר, ספיקת אש רבה יותר, תרגולות כמו שאנחנו מכירים היום, כמו לפנים פעל, והזמן שזה לוקח, התקצרו בצורה משמעותית, יהיה יכולת לראות מתח מקנה אחד. כל היכולות האלה של האמל"ח, של הפלטפורמה, יקפיצו את היכולות של כל קנה, ובעצם כל קנה ייתן פתרון שהיום יודעת לתת פלגה, או אפילו כמעט סוללה. הדבר השני שאנחנו הרועם יאפשר לנו, זה אנחנו מדברים, דובר פה רבות, גם על ידי אביעד דגן, על האש המרחבית, מכרז, שדק חכם. בעצם כל היכולות האלה, אנחנו עוברים ממצב, בעצם אנחנו כחיל, כיחידות אש, ניתן לדורש האש את האש בזמן. הוא בעצם, דרך הדק חכם או דרך כל פונקציה כזאת, הוא יבקש אש, ובצורה מיידית הוא יקבל את האש הזאת. הדרך שזה יקרה, זה דרך שאנחנו כבר כולנו מכירים, דרך דיגיטליות, דרך רשתיות, שצריך רגע להבין, עוד פעם, אם הטווח גדל, אז המרחק ביני לבין דורש האש גדל, אני צריך יכולת דיגיטל ויכולת רשת שתכסה את הטווח הזה, וזה בדיוק מה שרגע ייכנס ביחד עם הרועם. ולכן אם אני מחבר את שלושת הסעיפים האלה, אנחנו בעצם מדברים פה על מהפכה שתשפיע על שדה הקרב. אנחנו נהיה יותר קטלניים, יותר אפקטיביים, יותר זמינים לדורש האש, ונוכל לתת לו את האש בזמן קצר יותר. תודה אלון. אלייך אפרת, את ממש לא מזמן סיימת את תפקידך כמפקדת 334. אני אף פעם לא בטוח, את באמת המגדית הראשונה ב... כן, אבל טוב, לא ניכנס לדברים האלה. אבל תודה אפרת. במסגרת תפקידך גם עסקת בפיתוח אש העתידית במערך הרקטי. שוב אנחנו מדברים על העתיד. איפה את רואה את המערך בעוד מספר שנים? ואחרי זה יש לי עוד שאלת המשך לדבר הזה. אבל קודם כל, איך את רואה את המערך בעוד מספר שנים? אז אני אגיד שאחד הדברים הכי מרתקים, לא כולם מכירים את זה, עמד פה קודם גל אירש ודיבר על זה, על המנתץ בלבנון השנייה. אני חושבת שאחד הדברים הכי מעניינים לראות את הגניאולוגיה שהמערך הזה עבר, מהיום בו הוא נקלט בשנת 95, שהייעוד שלו היה בכלל השמדת ארטילריה סורית, ולראות את ההתפתחות שלו במעלה הדרך, גם עם קליטות של אמל"ח משתנה, גם עם ספיקת שטח וקטלניות מאוד מאוד גדולה, במסגרת מה שאפשר להגיד, כי אנחנו בכל זאת פה בבלמס, אם גל הירש מדבר על שטחים של מצרר שנצבעו אחרי לבנון השנייה, אז אני שמחה לשבת כאן היום, שמחתי גם לשבת בקהל ולהגיד בלב, איזה כיף לי, כאקס מגד ביבשה, שאני יכולה בלב שלם לשלוח אנשים boots on the ground, לאור ההתפתחות שהמערך הזה עשה בשנים האחרונות, עם אחוזי נפל מאוד מאוד קטנים, וקטלניות ושיטות תקיפה משתכללות. ואני חושבת שאחד הדברים היפים שהמערך עשה, זה להתאים את התקיפה שלו, שהיא לא תהיה רק בדרג העומק, הפיקוד, המתכל, אלא באמת באמת להוריד את הדברים ולחפש בעיות מבצעיות של הדרג הטקטי, האופרטיבי, ולא רק המערכתי.
אז זה ככה בהקשר של ההתפתחות. אני מניחה שכמו שגלזר גם נגע, אם אנחנו היום רוצים להזמין קפה בארומה, אנחנו כבר מהדרך עושים את זה, ואנחנו נגיע גם בעתיד למצב שניכנס לבית קפה, והוא כבר יזהה את הפנים שלנו וידע בדיוק מה אנחנו רוצים כבר. אני חושבת שזה גם הכיוון, אם אנחנו נראה על טכנולוגיה והתפתחות טכנולוגית, שגם האש הולכת אליו, ותוך זה גם המערך הרקטי, וזה נראה לי לשם צריך ללכת, מן הסתם, כמו שהוא אמר בהקשר קטלניות, יהיה לזה השפעות על קצב המבצעים, על סגירת המעגלים, על הקטלניות בקצה. אז הבטחתי לך שאלת המשך לשאלה הזאת, אז האם התהליך הזה, החשיבה, מביאה איתה גם דילמות בילדין? איזה תהליך של חשיבה? של האש העתידית, של הרקטות. תראה, זה מביא איתו מתחים. אני חושבת שהשקף שתת אלוף גל עיר שציג הוא שקף מעולה על המתחים של האש. זה מן הסתם מביא איתו מתחים, כי אנחנו, יש עוד מקומות שאנחנו עוד לא איפה שאנחנו רוצים להיות, בעיקר בהקשר הרשתי. אנחנו בהחלט בדרך לשם בצעדי ענק, אבל יש עוד אסט שצריך לצמצם אותו. זה מביא איתו, אני חושבת, יביא איתו דילמות בין המכרזי אש שאנחנו מדברים עליהם, לבין האינטימיות שאנחנו רוצים לייצר עם דורשי האש, ויהיו פה מתחים שאנחנו נצטרך כמפקדים לנהל, ולהגיד גם איפה לא מקיימים אותם ואיפה הם דרושים. ויש גם דילמה שהיא דילמה ערכית, נגיד, עד איזה שלב אנחנו יכולים לתת למכונה לשלוט בפקודת אש, האם בסוף כל פקודת אש חייב להיות בן אדם, או לא, או שזה דברים שלא עוסקים בהם? תראה, אחד, יש לנו עוד, אני מניחה שתהיה עוד עבודת מטה, ויש עוד תהליך, ואנחנו לא, אני בטוחה שאנחנו לא ננתק את האדם מהמכונה. אני חושבת שהיתרון, אם תסכום את כמות השכל שיושבת עכשיו בחדר הזה, לא סתם חלדות חנים הוא יתברך בדעת, ואני אומרת את זה בצניעות, אבל באמת, באמת, אני מאוד מאוד סומכת על הפיקוד שיושב פה. אני לא חושבת שאנחנו לעולם ננתק את התותח בסוף הערכת מצב מבצע מפקד, וקבלת החלטות מבצעים מפקדים. וגם אם נלך הכי באקסטרים לעולם רשתי, אני חושבת שבסוף מי שמקבל את ההחלטות ונדרש בסוף לקיים גם הערכת מצב נוקשה ואמיתית, זה מפקדים ואנשים. בוא נראה, כן, זה... העתיד הביא לנו את הדילמה הזאת, גם אם נרצה וגם אם לא נרצה. אני עובר אליך, דביר, כמפקד קורס, כאמור, אתה מפקד קורס קציני אש, מהי אבן היסוד של ההכשרה עליה אתה מפקד, ומה מאפיין את הקצינים אותם אתה מכשיר? טוב, אז קודם כל, כמפקד בקורס קצינים, אחד הדברים החשובים ביותר, במיוחד בחיל תותחנים, זה לאור כל הקדמה ולאור כל הטכנולוגיה שמגיעה כל הזמן, ש... נכון, הרבה פעמים מדברים פה על עוד שנתיים, עוד שלוש ועוד ארבע, וגם הצוערים שיושבים פה שומעים את זה, היא היכולת שלנו כמפקדים לייצר להם את זה שהאנשים לא תחליף, אפרת נגע בזה קודם כנקודה, אבל אנחנו לא מנסים להחליף אותם, אנחנו רוצים ללמד אותם, ואנחנו מלמדים אותם כיצד לפקד בצורה נכונה יותר, כיצד להביא את התעוזה ואת החוכמה, לשדה הקרב, דרך הטכנולוגיה ודרך האמצעים החדשים, וזה באמת משהו שמנחה אותנו כמפקדים בהכשרה, ורוצים להעביר את זה הלאה. האם זה כרוך בשינוי משמעותי בצורת ההכשרה המסורתית של התותחנים מימי קורס יסוד? האם הכישורים של הקצינים הם שונים? הם צריכים להיות יותר בעלי אוריינטציה מחשובית, הם צריכים להיות יותר טייסים, קבלת החלטות יותר מהירה, או שההכשרה היא אותה הכשרה? ההכשרה משתנה כמו כל דבר שעובר תהליך והולכים לקדמה, אנחנו לא יכולים להישאר בעבר. אבל כמו שאמרתי, היכולת שלהם לנהל את המערכת הזאת דרך האנשים, היא משהו שאנחנו מלמדים. אם בעבר הפיקוד היה יותר, לא יותר פשוט, אבל יותר נוכח, או היה פחות מסכים, וזה היה יותר קשר עין, והיום עם כל המסכים והשיח הוא פחות פנים אל פנים, בגלל המערכות החכמות, אנחנו מלמדים איך דרך הדבר הזה אנחנו משלבים, ומצליחים לפקד בצורה טובה יותר, ולהביא הישגים טובים יותר. אתה באופן אישי היית רוצה שפקודת האש הסופית, אני אחזור לדבר הכי בסיסי, היא תעבור במחשב או בקול של המגד, כמו אריה מזרחי שטיווח את מקבחה?
אני חושב שדעתי פחות חשובה, אלא שדה הקרב הוא זה שחשוב. אנחנו בסוף מדברים פה על מסה, וכתמר דיבר על קטלניות, ואם אני רוצה קטלניות, ובשביל כל פגז שאני יוציא, אני אפגוש בן אדם בעיניים, אני יוציא פגז בהרבה מאוד זמן. ואנחנו מדברים פה על קצב אש מקסימלי, ודיברנו על מתח מקנה אחד, לכן אני חושב שמה שאני רוצה פחות רלוונטי, אלא שדה הקרב הוא המשמעותי יותר, ולשם אנחנו הולכים. אני חוזר אליך, אלון, כשאתה עובד על התוכנית בנושא האש העתידית, אתה רואה את צוואר הבקבוק העיקרי בפלטפורמה או בקישוריות? אתה יכול להגדיר רגע צוואר בקבוק? מה ימנע את הגשמת, מה הקשה יותר על הגשמת החזון האש המושלמת שראינו גם במצגת של ריין? זאת אומרת, הכל מושלם בתיאוריה, אז לשם השואפים. בסוף אנחנו יותר מתקשים בלייצר את המלט או את הטיל המדויק והפחות קטלני, דברים שקשורים בפלטפורמה, או שהפקק יהיה ביכולת לאבד כמויות כמעט אינסופיות של דאטה? א', אני אתן רגע הערה קצת על אש סטטיסטית שעלתה פה כחוט השני בכנס. אז הROEM הוא אש, הוא בעצם נשק סטטיסטי. אני כמגד בפיקוד צפון, יכול להגיד, אני מגד באוגדה 146, אני מתועדף בסדר עדיפות ראשון אוגדתי להגיע לגזרה, כי כך רואה האוגדה את הצורך באש הסטטיסטית. ולכן זה סוג של אמירה על בעיניי שבכל מצב ובכל אש עתידית, האש הסטטיסטית תהיה חלק בלתי נפרד מהמערכה ותשפיע על המערכה. עכשיו לגבי הROEM, יש פה שני היבטים. היבט אחד, וזה קצת אפרת נגע בזה בתשובה שלה, אנחנו מכניסים יכולות מאוד מתקדמות, וצריך אמון. צריך אמון של דורשי האש במערכת, וצריך אמון שלנו. וזה דברים שלוקחים זמן. זה דברים שלוקחים זמן, וזה דברים שנבנים, אבל אני מאמין שאחד המשימות שלנו, כאנשים שכרגע מטמיעים את המערכת, זה להביא את האופציה, להביא לחייל את האופציה, ואני מאמין שבעתיד האמון הזה ייבנה, ולמפקדים תהיה החלטה, נקודת החלטה, אם הם מממשים את היכולת הזאת. והדבר השני, בנשק כל כך, כל כך מורכב, כאילו לא מורכב, כל כך state of the art, עם כל כך הרבה יכולות, אז באמת אחד מהדברים שאנחנו בעוד עושים, וזה דביר פה ככה כמייצג בפאנל, זה באמת לא לשכוח את צורות הבסיס של הפיקוד. וזה גם עלה פה כחוט השני, הפיקוד לא ישתנה, יוזמה, דוגמה אישית, פיקוד מלפנים, הדברים האלה לא ישתנו וזה יצטרך להישאר כחלק מה-DNA של החיל, וזו המשימה של כולנו. אותה שאלה בעצם גם אלייך, אפרת, אנחנו מדברים על המאפיינים של הקצינים בעידן הזה. במאמר מוזכר אני רוצה לציין, לגבי הרקטות, אנחנו מדברים פה הרבה על המנתץ, אבל יש גם את הרומח, וכל המכלול הזה שהיום הוא הרבה יותר מגוון. חיל התותחנים הוא אחד החילות הכי מגוונים, מהזיק ועד לרומח וכל המערכים האחרים שגם אי אפשר לדבר עליהם, ועכשיו ייכנס גם התותח החדש. איך אתם מתאימים את החיל בעצם, כי גם אנשים יכולים להתחיל לשרת בזיק ולגמור בתור מפקדים בחטיבות האש. איך זה משפיע על המסלול גם? אז באמת אנחנו יכולים, מה שאנחנו רואים היום המון קורה, שפחות היינו רואים אני חושבת בעבר קורה, זה מעבריות באיזשהו שלב. זאת אומרת, אחד הדברים שאנחנו מאוד מכוונים אליהם היום, זה לבנות את קצין האש, לא במסלול שהוא מסלול אחד, שבו הוא מגיע לרמת מקצועיות מאוד מאוד גבוהה באמת במערך אחד, אבל אחרי זה יש לו קושי בהיכרות מערכית. לכל כיוון שלא תיקח את זה, יש לזה יתרונות וחסרונות, אני חושבת, אבל יושב פה עכשיו קורש, הוא עשה תפקיד קצין אגם בהצטיינות בגדוד 334, הוא בכלל בוגר המערך הקני. אני עברתי בכמה מערכים, הייתי קצינת אגם בכלל במערך קני, וסמגד בעיקון, ומפקדת על הגדוד במקום בו גדלתי, ואנחנו מסתכלים, זה לא ייחודי למי שיושב פה בפאנל, אם אתה עכשיו תלך ותסתכל על הקצינים היום בחיל תותחנים, בעיקר מהדרג שאנחנו מבינים כבר שזה לכיוון תפקידי המגד בשדה,
אז אנחנו מתחילים לראות המעבריות הזאת, זה חלק מלעטוף את הקצין ביכולות משתנות, ולא לייצר איזה שטנץ שאתה גדל רק במקום אחד, והרבה פעמים דברים אחרים פיקודית ייפגעו לך. דביר, מה אתה מזהה כהתפתחות, באופן שאתם מלמדים את הקצינים בהמשך, לאור כל מה שאנחנו מדברים פה, בהמשך למה שאפרת אומרת? אחת התכונות שלפני חצי שנה עסקנו בדמות שאנחנו מחפשים בעולם קצין האש היה ורסטיליות. אז אפרת אמרה את זה אותנו כדוגמה, אבל בסוף הוורסטיליות הזאת יוצרת שפה. והשפה הזאת היא שפת האש, ואנחנו בסוף רוצים לדבר בשפה שהיא לא צרה, אלא שפה רחבה, שיודעת לדבר חץ כחול, יודעת לדבר תמרון, יודעת לדבר את כלל מערכי האש בחיל תותחנים, וזה בעצם המכנה המשותף שאנחנו יוצרים עליו שיח. אני רוצה לסיום לשאול שאלה זהה לשלושתכם, אני אתחיל איתך אלון. אנחנו רואים בעצם שהחיל מאוד מאוד התפתח בין 82 ל-22, באנדרסטייטמנט, והוא מאוד מאוד מגוון, אמרתי את זה גם קודם. מהזווית שלכם אתם בדרג הביניים אפשר להגיד, ראיתם הרבה אבל לא תעשו הרבה. איפה הייתם רוצים לראות את האש 10-20 שנה קדימה? מתכנסת לכיוון מסוים, ממשיכה להיות מאוד מגוונת? במילה אחת אני אגיד שהייתי רוצה לראות האש העתידית במטרה, ובמשפט אני חושב שדור 82, וכשאני לומד את קרב סולטן יעקב, זה, ככה אני רואה את האש העתידית. אולי הטכניקה שונה, אולי הטכנולוגיה שונה, אולי הקצב אש יהיה אחר, אבל ככה משפיעים על גורל המערכה ועוזרים לכוחות היבשה לממש את משימתם. אתה עדיין רואה את זה כסיוע? אם אתה מדבר על 82. כן, אני עדיין רואה סיוע כאחד מיכולות, כאחת מהיכולות בסל המוצרים של חיל התותחנים שהוא יודע להציע ליבשה. אבל היית רואה את האש של החיל לא רק כסיוע, הרבה יותר מסיוע, כן, הציג כתמר פה קודם את היכולת שלנו של חטיבת האש לתקוף מטרות בצורה עצמאית. סיוע זה עוד דרך. אנחנו באים כחיל עם מגוון יכולות ומגוון כלים, ובסוף, על פי הצורך המבצעי ודרישת דורשי האש, אנחנו נדע להתאים את הפתרון. אפרת, איפה החזון שלך? אני אגיד שאני מרגישה קצת כחוט השני, שכל מיני יש איזה ניסיון להגיד או-או, ואני אומרת, אנחנו לא ספציפית שלך, אני אומרת, למה או-או אם אפשר גם וגם? נראה לי שזה מה שהטכנולוגיה גם מביאה איתה, והשינויים שהיא מביאה איתה מביאים אלינו. ואם אני צריכה רגע להגיד בחזון, למרות שזו מילה קצת מפוצצת, ואנחנו עדיין אנשי שדה, אז רגע נזהר גם עם חזון. אבל אני כן חושבת שהכיוון אליו הולכים של יכולת תקיפה משמעותית, מגוונת, קטלנית, שבה אפשר לענות להרבה צרכנים או להרבה דורשי אש, ולעשות סגירת מעגלים קצרה עם הרבה חימושים ויכולות ורסטיליות של קצינים לעשות גם וגם וגם, ובתוך הדבר הזה לשמור על ה-DNA שאני חושבת שקיים היום, שהוא כל הזמן לחפש את ההשתנות, את הבעיות המבצעיות של הצד השני, מה כאב הבטן של המפקד שהולך עכשיו בשטח, של החץ הכחול, מה שאנחנו קוראים, לחפש את הבעיות המבצעיות ולתת עליהם את המענה, כי האמל"ח הוא המשובח ביותר. עכשיו צריך רגע, וזה בדיוק, את זה לא יכולה להחליף מכונה, לעשות את ההתאמה המבצעית. אנחנו יכולים להיכנס פה לדיונים שימשכו שעות, אבל לא נעשה את זה גם על בין המכונה והלימוד של המכונה וכל התהליכים האלה, אבל דביר, אני רוצה לשאול אותך את אותה שאלה קודם. אל תדאג, אני לא אשאל אותך אחרי זה על הלימוד מכונה, אבל על החזון שלך על האש העתידית. מבחינתי החזון זה קודם כל לשמר את החומר החזק ביותר בחיל תותחנים, וזה האנשים, בין אם זה יכולות הפיקוד, המקצוע שהוא בעיניי הוא מאוד מאוד משמעותי, והוא באמת לבנת היסוד בדמות איש התותחנים וקצין האש בפרט,
אני כן רואה את האמל"ח מן הסתם משתדרג ומקבל יכולות גבוהות יותר, בבית צורת הלחימה או משימות שעתיד להיות, כן, העצמאות והכיוון שאנחנו הולכים, שאנחנו בדרך אליו, לדעתי זה המסר המשמעותי. אז השאלה האחרונה באמת היא, נתחיל איתך אלון, אחד המאפיינים שדיברתם אתם וגם דיברו לפניכם, זה באמת הריבוי של הצרכנים. פעם כשהכניסו אותה חדש לצהל, בפעם האחרונה לפני כמעט 50 שנה, ולא 50 שנה, כמעט 50 שנה היה בדרך כלל צרכן אחד לאוטומטים, וזה הסגן, והוא היה אומר להם מה לעשות, והם היו יורים. התותח החדש יהיה לו יותר מצרכן אחד, אני ברור, אבל איך הוא משתלב במערכה שבה יש גם הדק חכם, והבקשה לאש יכולה להגיע מכל מקום, ובדווחים גם שהתארחו. אז בעצם זה באמת מתחלק לשניים, האם זה סיוע ישיר, או בעצם אמרנו יש כל מיני צורות שאנחנו יכולים לפעול, אבל אם אני לוקח ורגע ממקד את, ודיבר על זה תת אלוף אביה דגן, אנחנו רואים מכרז אש, זאת אומרת יכולת טכנולוגית חכמה שבאה ורואה מיחידת האש שכרגע פנויה, אפקטיבית, עם כמות התחמושת המתאימה, והיא זאת שתירה, ויכול להיות שזה תהיה יחידה רקטית, ויכול להיות שזה תהיה יחידת רועם, אבל וסביב המכרז אש, אנחנו נמצא את היחידה המתאימה ביותר, והיא זאת שתירה לדורש הספציפי הזה. מילה אחת לסיום שלך, אפרת. על ריבוי הצרכנים, זה קצת נשמע כמו אובר, לא אני אמרתי את זה, אמרו את זה לפניי. אמרתי את זה במילה, אבל באמת אני חושבת שכמות הדורשים עולה. הרבה הרבה צרכנים שדורשים ורוצים אש. אני מאוד מאוד מתחברת למה שגלזר אמר. צריך שיהיה גם יכולת לקיים מכרז. צריך שתהיה גם יכולת אינטימית בנועל קרב בין מפקד לנותן האש. אבל אני אומרת, לשם אנחנו הולכים, אני חושב שזה כיוון שהוא מאוד מאוד נכון, ובסוף אנחנו צריכים להגיד מה ההישג המבצעי שאנחנו רוצים, האם ההשתנות הזאת שאנחנו עושים, לא להיבעל ממנה, ולהגיד רגע מה היא באה לשרת. הפקודים שלנו משתנים, אנחנו משתנים, העולם משתנה, אנחנו לא יכולים להישאר לא בסנכרון לזה, התכלית של הדבר הזה הוא לנצח מלחמה, אנחנו רוצים להיות מהירים יותר, טובים יותר, טכנולוגיים יותר, כדי להכריע בסוף. תודה אפרת, תודה אלון, תודה דביר, מבחינתי העתיד כבר כאן, היה מרתק.